יש בלגן. הלו. בואו נדבי. ג'פרי רוצה לאכול? אחד, עוד חמש דקות. את אומר לי. אתה יודע מה זה יקר? לא יבין. זה וידאו? מה? זה וידאו? לא. אם את יודעת למה אני לא יביא להם בורקה? למה? אני כועסה לך. על מי? שני. עליי? אסור לך לכועסה לי. את יודעת למה? בגלל שנתת ל... אז מה? לא, אז דקה, אני צריכה לסדר את הקוקו. את הקוקו. זה רק לבנות. מי מוכן? מי בא לאכול? מי בא לאכול, ילדים? לא יורקת, אבל... פעם שהייתי קטן בטיפה שהייתי אוהב. מה היית אוהב? מה היית אוהב? פעם שהייתי קטן בטיפה שהייתי אוהב. זה בסדר? כן. אז מה אהבת? אז אהבתי עצמו. כן? משהו אהבת לבוא טוטי פש. טוטי בייקס? לא. Who's pulling tongues? Hello. It all looks quite civilized. Until Elkana came. Yeah. Well, she won't have fun. Elkana, Hello. Baby's interested. Baby is very interested. ראינו היום סרט, אז כזה, יש, יש אחד שקוראים לו משה, והוא בלתי נראה. המלאך, מולת של המלאך? כן. ואיזה חבורת ילדים ראיתם על החנוכה? עם ה... Okay, baby, do something clever. If you get really funny photographs of babies, you send them to the television. It's usually babies falling over. Maybe this. But she's trying to. Is she trying to do it? She's trying to catch it. Oh. הבאתי גדר עליי! אמא, הבאתי גדר! באמת? כן. איזה מרק, אני אוהב עם שקדר מרק כזה.
yummy, yummy, yummy. No, it's a good one.